חמש תכונות נשיות שגברים לא עומדים בפניהם. אז מה הם התכונות האלה? ובעצם מה שאני רוצה להגיד זה, איזה אישה יכולה להיות, לא הגברים, לא מעניין אותנו, הגברים, כן מעניין אותנו, אבל לא מעניין אותנו, מעניין אותנו להיות האישה שאני רוצה להיות, אז מה התכונות של אישה כזאת? אישה שבטוחה בעצמה, שהיא מושכת את הגברים שהיא רוצה, ומגיעה לזוגיות שהיא רוצה, אז מה התכונות האלה? אז תכף נדבר על זה, אני שרנו, אני מנטור לדייטינג ולזוגיות, ואני עוזר לנשים לחזור לציר הכוח, ולהיות האישה שהן רוצות להיות גדולה מהחיים, ומשם לזמן את הזוגיות שהיא רוצה. אז מה התכונה? בואו נתחיל בתכונה הראשונה. התכונה הראשונה זה אישה שמבטאת את עצמה. אז תגידו לי, לא, מה פתאום? יש מלא גברים שסתמו לי את הפה. אז אלה גברים רעילים, ואלה דברים, גברים נרקיסיסטים, ואלה הגברים שאנחנו לא רוצות בחיים שלנו. אבל גבר אמיתי רוצה אישה שמבטאת את עצמה. אישה שמבטאת את מה זה אומר, שהיא לא אומרת, אני רוצה שהוא יבין לבד, אני רוצה שהוא ידע איך לגעת בי. לא, אני אגיד לו מה אני רוצה, אני אבקש את מה שאני רוצה, כי אני מאמינה שאם ביקשתי ואמרו לי כן, כנראה רוצים. זה אמונה מצוינת, תאמצו את זה בכלל בחיים. אם ביקשתי ואמרו לי כן, כנראה הם רוצים לעשות את זה. וזהו, זה אחלה אמונה, בטח במיטה. אישה שמבקשת, ואישה שלא מצפה שיבינו לבד. גברים נורא מתבלבלים בתחום הזה. אנחנו לא מבינים למה התכוונת, מה את מצפה, ויש לך עכשיו ריזנטמנט, ואת כועסת עליי על מה שחשבת שאני אמור להבין. ישירות. אני אומרת מה אני מבקשת, בוא לקחת אותי, בוא תעשה ככה וככה. וזה בסדר גמור, ובוא תראית לי, וזה בסדר גמור. אני מבקשת מה שאני רוצה. יותר מזה, אני מתקשרת את עצמי. לתקשר את עצמי זה אהבה עצמית. אנשים אומרים, אני אתקשר את עצמי כשאני ארגיש בטוחה. לא. אני אתקשר את עצמי, זה יגרום לי להרגיש בטוחה. תקשר את עצמי, זה אני מוכנה להיות מי שאני. זו אהבה עצמית. זה אומר, אני מקבל את עצמי כמו שאני, זה אהבה עצמית. אני מתקשרת, אני אומרת מי אני. לא מניפולטיבי, לא אביוסיבי, לא התלוננות, אלא איפה שאני עכשיו, בדיוק איפה שאני. אני מפחד, מרגישה מפוחדת, אני מרגישה ככה, אני מרגישה. חרדת הנטישה שלי עולה. לא, אתה לא צריך לעשות כלום, אבל חרדת הנטישה שלי עולה, ואני עכשיו ככה. אולי יעזור לי רגע חיבוק, אבל זה הכל. אני מתקשרת איפה שאני נמצא. זה בסדר גמור. יותר מזה אני אגיד. אישה שמראה שהיא אוהבת. אני תמיד אומר, קרירה ללא גבולות זה הגרוע. אוהבת, תשוקתית, חרמנית, עם גבולות, זה הנפלא. זה מטריף את הגברים. כן אוהבת, אבל עם גבולות. איך הייתה זאת שאתה מתקשרת אליי כל יום? אוי, שרנו, מה שלומך את געגעת, אני אוהבת אותך. רוצה להיפגש? לא, לא, עדיין לא, אני לא רוצה היום. חודש התקשרה כך. השתגעתי. אבל היא לא הייתה קרירה, היא הייתה אוהבת וחמה, אבל עם גבולות. לא משנה, זה מקרה קצת מוזר. אבל מה שאנחנו עושים להגיד זה, אוהבת, כן, יצרית עם גבולות, לא קרירה בלי גבולות. אז כן, להראות שאני רוצה, להראות שאני אוהבת אותך. זה נהדר, אף אחד לא הולך אחורה. זה טעות להגיד, אנשים הולכים אחורה כי אני אוהבת, הולכים אחורה כי אני נאחזת, לא כי אני אוהבת. הולכים אחורה כי אני נאחזת, כי אין לי גבולות. לא בגלל שאני אוהבת, אוהבת זה מצוין. אז להראות שאת רוצה, זה יוצא מן הכלל. דבר שני, פתוחה ולא שיפוטית. קודם כל שיפוטי זה גרוע באופן כללי. לא על אחרים ולא על עצמך. כן, למה לא? לי לא מתאים ולהם מתאים. יאללה, כיף, רק שכל אחד עושה מה שהוא רוצה. לא לשפוט אחרים, ובטח לא את עצמנו, ולא לטחון את עצמנו, ולהיות פתוח. פתוח לחיים, אני אומר לנשים, המסע שלך הוא לגלות את עצמך. בכללי, במיטה, לגלות, להיות יותר עני, זה התפקיד שלך בחיים, זאת המשימה שלך בחיים, זה, ולא שום דבר אחר. כל השאר זה דברים על הדרך, זוגיות, גברים, זה על הדרך. המטרה שלי היא לגלות את עצמי, ולפתוח זה מוכן לחוות דברים חדשים. אז זה פתוח עם עצמי, ופתוח עם הגבר שלי, פתוחה עם הגבר, לפחות רעיונית. לכן אני תמיד אומר לא להגיד, לא, את זה אני לא עושה בשום פנים ואופן. את זה אני לא עושה היום, את זה אני לא עושה שבוע, את זה אני לא כרגע לא עושה, אולי יום אחד, אולי אם תשכנע אותי נכון, אולי אם תראה לי נכון, אולי אם תהיה לי מספיק ביטחון, לא יודע, אבל כרגע לא, אני לא נגיד להגיד לא, אבל לא מוחלט. אבל הכל אפשרי, הכל פתוח, הכל זה, הכל שם. אני אגיד לכם יותר מזה, הרי כולם קראו את 50 גוונים של אפור, אז מה זה אומר? נשים הפתוחות, זה מה שאני אומר לגברים, נשים הפתוחות בהגדרה, רק מה הן אומרות? שיבוא האדם הנכון, שאפשר לבטוח בו, שיש לו מסוק, ויקח אותי במסוק, ואני אדע שהוא האדם שאוהב אותי, אני יכול לבטוח לחלוטין, אני עושה איתו כל הדברים המוזרים בעולם, אין שום בעיה, אני פתוחה, אבל תחבך
שחייתי, אני לא בוטחת. בוא נהפוך את זה, בוא נפתח, עד שהוא לא יוכח אחרת. בוא נפתח בו. וזה מביא אותנו לדבר הבא, לפתוח בגבר להוביל. לפתוח בגבר להוביל, זאת אומרת, אבל אני לא סומכת עליו. נכון, אבל יש לך עובד שאתה לא סומך. קדם אותו, תראה כמה הוא יהיה מבסוט. קדמי את העובד, תני לו ביטחון שלא מגיע לו, הוא יהיה פתאום מנסה להוכיח את הביטחון הזה. זאת אומרת לו, אתה עכבר, אז הוא נהיה עכבר. זאת אומרת לו, אתה אריה, הוא נהיה יותר אריה. אז לפתוח בו להוביל, כי בגבולות שלך, אבל לפתוח בו להוביל, את מייצרת אריה, את מייצרת לידר. אז אתה רוצה שיוביל, אז צריך לפתוח בו, שיוביל. אז לפתוח בו, את בונה מנהיג. לא אמרנו, לא, אפשר לנהל את הדברים מהצד. תני לו, תני לו להוביל, לפתוח, אפילו הייתי אומר, לפעמים אפילו להיכנע. כן, המילה הנוראית, תדעו לכם שלי קוראים שרנו, שהמשמעות היא כניעה לקיום, או surrender to the existence, שזה להיכנע, ולהיכנע זה לא מיישלילית. זה אני מקבל, ואני מוכן להיות מובל, ואני לא רק רוצה לשלוט בהכל, רוצה לשחרר השליטה, רגע, בואי נשחרר השליטה, עם מי? חכה לו עם המסוק, עם מי שאיתנו? תן לו להוביל, אז הוא יתה, אז אנחנו נתקן. אוקיי, אז כן לפתוח בו להוביל, ויחד עם זה נלך לדבר הרביעי, זה להעריך ולהיות בהכרת תודה. אז קודם כל אנחנו צריכים להיות בחיים להיות בהכרת תודה ולהעריך, על מה שיש. בוא נעריך את מה שיש ולא נדבר על מה שאין, מה יכול להיות ומה אנחנו מפחדים שלא יהיה. להיות בהווה, להכיר את התודה ולהעריך. אבל זה נכון גם עם אנשים שלידינו. בוא נעריך את החלקים הטובים, את מה שהוא מביא. כשאני נותן הערכה ומעריך את החלקים הטובים ובהכרה התודה, אני שוב גורם לאדם רק לעשות יותר. אנחנו לומדים את זה בכדורסל ובספורט, שלמדו כבר מזמן. לא לבקר את האנשים על הטעויות שלנו, לעודד אותם על הדברים הטובים. זה בונה שחקן טוב. זה בונה ביטחון לשחקן, את טעויות כולם שמים לב, לא צריך ליצור כל יום על הטעויות, זה טעות גדולה מאוד, אתה מוריד לו את הביטחון, הוא עכשיו לא עשה שום דבר טוב. אז זה גם בגבר באופן כללי וגם במיטה. במקום לבקר, לעודד על הדברים טובים, אתה רוצה לקחת אותו במיטה לאן שאת רוצה, תעודדי מחזק בצעקות במקום הטוב, ותהיה פחות במקום שזה ממצפן טוב מאוד. אז הערכה והכרת תודה, זה מאוד עוזר. כן, גם הם צריכים, נכון, תמיד אני שומע את הקולות. ומה איתם, ומה, כן, גם הם צריכים. אבל אנחנו מדברים עכשיו, איך אני לוקח בציר הכוח ובונה לעצמי את החיים שלי? שהם יבנו לעצמם את החיים שלהם. אני בונה לעצמי את החיים שלי. ואחרון חביב, להכיר את עצמך ולאהוב את עצמך. אז כשאני מכירה את עצמי, ובדיוק דיברתי עם מישהי על זה אתמול, מטופלת שלי, ואמרתי, אמרה, ועכשיו אני לא בקשר איתו. ומה אני אעשה היום? היום אני מרגישה שאני אפגוש את הבדידות שלי. מצוין. שבי את הרגע, את עצמי עיניים, תכירי את עצמי, תדדי עם המקומות האלה, תהיה חברה של עצמך ברגעים הקשים, שיהיה לך נעים בחברתך ברגעים הקשים, זה להכיר את עצמי, ולאהוב את עצמי, זה לקחת בעלות על כל החלקים שבי. אז שאני כזאת אני זוהרת, וכזאת אני כיף להיות איתי, ואני לא דורשת מאחרים משהו, הם לא צריכים לפתור את הבעיות, אני אחראית על הבעיות שלי. אז אני יכולה להיות מאוד עצובה, ולידי יכול להיות בן אדם, וזה אחלה, הוא לא בלחץ שאני עצובה, כי הוא לא צריך לפתור לי את זה. הוא רק יכול לתת לי חיבוק קטן ונחמד, וזה בסדר, זה מספיק לי, או שאני מרגיש חובה נטישה, אף אחד לא אשם לי. כשאנחנו לומדים להיות עצמנו, לוקחת בעלות ואחריות על הרגשות שלנו, לווסת אותם נכון, אז מאוד כיף להיות איתנו, מאוד נעים להיות איתנו, זה לא להיות רגשי, זה לקחת אחריות. אז אם אתה רוצה לעשות את העבודה הזאת איתי, אתם מוזמנות, מוזמנות בכחום לקבוצה שלנו, מה לענות לו, יש תמיכה, אני עונה לכל, כמעט לכולם, וגם אנשים בקבוצה עונות, בכל שעה, מה לענות לו? קבוצת תמיכה מעולה, מנוי חודשי, 179 שח, יוצא מן הכלל, אתם קבלו גם זומים איתי, דו שבועיים של שעה עם שאלות ותשובות, כדאי מאוד להצטרף, הזדמנות להיות קרוב אליי, וגם לקבל תשובות על השאלות, ולראות שאת לא לבד בכל הבלגנים האלה של מה לענות לו, לענות לו. את לא היחידה שבבעיות האלה, שרבה כמוך, ובואו נקבל תמיכה אחד מהשני, ונהיה ביחד קבוצה חזקה שתומכת, יחד איתי. הקורס שלי מאוד מעניין, תכנסו, תראו, ייקח אתכם לציר הכוח. אתם מוזמנות לעשות לייק אם אהבתם, לשתף לחברות שצריכות את זה, ולעשות מנוי אם אתם ביוטיוב כדי שתקבלו סרטון כל יום, שיהיה לכם יום מקסים.